נאמר שקם שלטון חפץ חיים בעזה של פלסטינים, שבאמת רוצה לחיות באחווה, בשלום ובאהבה, והם מתפרקים מנשקם ומניפים מדגלי שלום ואהבה מהבוקר עד הערב. האם עדיין לדעתך ישראל צריכה ליישב את עזה? חד משמעית, כן. מסיבה נורא פשוטה, וזו שאלה מצוינת, ואני נורא שמח ששאלת. אנחנו לא נלחמים בעזה כדי להגן על עצמנו. אנחנו חייבים לצאת מהעניין הזה של זכות ההגנה העצמית. אנחנו נלחמים בעזה כי עזה שלנו. אנחנו דורשים צדק. כרגע המלחמה היא בין הצדק הסו-קול פלסטיני לבין זכות ההגנה העצמית שלנו. גם לנו יש פה חתיכת צדק. תרשו לי לעדכן אתכם. גם לנו, לעם ישראל, בארץ ישראל, יש חתיכת צדק. ועזה זו עיר עברית עם היסטוריה תנכית של 3,000 שנה של יישוב יהודי רצוף עד מאורעות תרפ"ט. אני נלחם בעזה כי עזה היא שלי. אני נלחם בעזה בדרך להר הבית ולבית המקדש. וכל עוד אנחנו ממשיכים לחשוב במושגים של זכות ההגנה העצמית, תעלו לנו את נשותינו הערומות על העצים, ולכן אין לנו ברירה, אז ככה אנחנו נראים וככה אנחנו נמשיך להיראות ולהפסיד. הם קוראים למלחמה הזאת מבול אל אקצה. כשהוא שודד ואונס בקיבוץ בערי, הוא חושב על הר הבית. אנחנו מוציאים מהמחשב איזה שם סתמי, חרבות ברזל, להם יש חזון, לנו יש את זכות ההגנה העצמית שמביאה אותנו על, על, על הברכיים לבית הדין הבינלאומי בהאג. נו, מי ינצח בסוף? זה שיש לו מטרה, בשורה, חזון, חזון המוות המוסלמי שיצא מהר הבית בירושלים, וזה שמפחד מהצל של עצמו לבשר את בשורתו שלו ואת הצדק של עצמו. זה הבעיה שלנו.